שלום וברכה. אני מותר לי לדבר איתך? מותר לדבר עם רב? למה לא? מותר, מותר. כל גישה, כל שלא, לא תכילו. אל תכניסי, אל תכניסי לעוד יותר פרנויות, זה בסדר. זה קשר לי גם. אלו, נצחק. כן, הרב, מה שלומך? מה שלומך? מה רב? אתה. אתה גם רב, כולנו רבנים. אם אני רואה יש הרב? זה כינוי של חיבה. יפה, טוב. תעזור לי, סבא לך. טוב, אז... אז רב אמרו נצחק, יש לך... אבל הוא השקיע גם ולמד, אני בטוחה שהוא קרא הרבה דברים, לא פחות חשובים. בקיצור, אמנון, יש לך 60 שניות לשכנע את דב, אבל למה את זה לך? כן, כבוד הרבנית, ובכן, המפלגה שלנו היא מאוד פרטנית, היא מבקשת לתת לציבור לחם בשקל, היא תיתן ביטוח רפואי מלא, סל תרופות מלא, כולל השתלות וניתוחים ב-20 שקלים לכל משפחה, לחודש, היא תיתן בעזרת השם החזרה של קרקעות הקיבוצים כדי לבנות דיור ב$30,000. מי ייתן? מי ייתן? מפלגת הכוח להשפיע. $30,000 דיור קל כדי שיוכלו זוגות צעירים וחיילים משוחררים להוריד את המע"מ ממוצרי היסוד. אנחנו רוצים לתת שנה ראשונה באוניברסיטה בלי מבחנים להיכנס חינם ולבטל את הפסיכומטרי. אנחנו בעזרת השם יתברך נקצר את השירות הצבאי לשנתיים וחצי, ומי שירצה להמשיך לשרת עוד חצי שנה יקבל את זה בתשלום. כן הרב, עכשיו צריך לדעת רק דבר אחד. מה כן הרב? הכל אפשר, הכל, תצביע לו, הכל יקרה, הבנת? את הדוקטורט שלי גם ככה, אם אתם מבטאים את הפסיכומטרי גם דוקטורט, כאילו אני יכול לקבל הכל? אתה יכול לנסוע ללטביה לעשות לבד. מכל מקום, הנקודה של ה-60 שניות שלי נגמרות על חשבון הקשקושים. אז בוא תקשיב טוב. אוקיי. אז זה מה שאנחנו מציעים, אנחנו רוצים גם שהנכים, בעזרת השם יתברך, יקבלו 10% מהעבודות הציבוריות ממשלתיות לפי יכולתם וכישוריהם, 10% מכלל הנכים בארץ, ושלא ישבו בבית כל הזמן מסכנים מסתכלים מול הטלוויזיה ואין להם חברה. אנחנו רוצים גם שיתנו להם תוך 3 חודשים את מה שמגיע להם, ואם אחר כך יתברר אחרת יקוזז הסכום, אבל שלא יסתובבו במשך 3 שנים בין המשרדים. אנחנו רוצים עוד כמה דברים נפלאים לעשות, לחסוך במשרדי הממשלה תקציבים שיחסכו. אני סוף סוף מישהו להצביע לו. אפשר להמשיך? תקציבים שיחסכו. תקציבים שיחסכו במשרדים, יעלו המשכורות של החוסכים. אוקיי, נגמרה לנו הדקה. אין. כל מה שאמרתי לא עולה גרוש למדינה. לך בכוחך זה הרב אמנון והושעת את ישראל. אני רוצה להגיד פה משהו לדוב ולדנה. אני חושב, בשיא הרצינות אני אומר את זה עכשיו, אמנם אנחנו נמצאים בתוכנית התלולית שכולם מדברים וצוחקים אחד עם השני ואנשי רעים להתרועע והכל יפה, אבל הדבר הכי טוב בכך, הרב יצחק ואמר תרופות חינם לכל חולי ישראל, זה דבר שאני חושב באמת, באמת, אני הולך עם הרעיון הזה כבר איזה 7 שנים, אני חושב משהו כזה, משנת השמיטה הקודמת. ואני אומר לך, דוב, תסתכל אליי, תסתכל לך בעיניים, האנשים שהם אזרחי המדינה הזו, אפילו לא אזרחי המדינה, תושביה, יושביה, המדינה א' ב' צריכה לספק להם תרופות. אנשים חולי, באמת, אנשים חולי סרטן לא צריכים לשלם 30,000 שקל באיזו תרופה שוויצרית, כי אנשי הממשלה, שרי האוצר וראש הממשלה שלנו לא מכניס דברים לסל התרופות. סל התרופות זה הדבר הכי חשוב לנחת הרוח של האזרח במדינה שלו, ואני ממש גאה, ואני לא אצביע ללקוח להשביע, אבל אני חושב שזה היה מגיע לו באמת. איך עובד אני עושה לחברים שלו ככה, תשמע, תקח את המיקרופון. אבל השתכנעת? עכשיו אם לא, אז אני יש לי שאלה. אם כל האלה שאומרים בעזרת השם, ביבי אומר בעזרת השם יהיה ככה וככה, אם השם בעזרתם, למה לא לבקש ממנו שיפתור את כל העניין, שיעשה שאנחנו יהיה צרפתים וכל המדינות מסביב יהיו אנגלים? למה לא ללכת איתו בקטנות? וואו, לא, תודה.
תודה, תודה, ביי. תודה לך.